אני רוצה להגיד ערב טוב לערן דורון, ראש המועצה האזורית רמת נגב. שלום. ערב טוב לך, בוא תספר, אני מבין שאתם נתקלים בקשיים, ואנחנו רוצים לתת לכם את הבמה, כי ליבנו איתכם, ותגידו מה אתם צריכים, ומה הקשיים שלכם. אז שמעון, כמו שאתה יודע, רמת נגב היא לא באזור עוטף עזה, אנחנו השכנים של מועצה האזורית אשכול ממזרח, ואנחנו עמלים מאוד בצורה, אני עכשיו בדיוק בין ישיבות צחי, אתם תופסים אותי פה באיזה חדר עיון של קיבוץ בוקר, אנחנו קלטנו אלפי מפונים, גם דאגנו מאוד לצבא בהערכות שלו לקראת המשימה שלו, אני מדבר על אלפי חיילים, היינו סוג של חומר סיכה, אבל הקושי שאנחנו מתמודדים איתו לא ברמה התפעולית, הוא בעיקר בהבנה שלצערי הגורמים שממשלת ישראל מינתה לטפל במפונים, לצערי עושים את זה בצורה שהיא לא מיטיבה עם המפונים באופטימציה של זה, אלא מתנהלת בצורה שבעיניי היא פחות טובה. תן דוגמה, אנחנו בשגרה, יש לנו קשרים יומיומיים עם מועצה אזורית אשכול, כי חלק מהילדים, הרבה שנים למדנו במועצה אזורית אשכול, יש לנו עובדים עם מועצה אזורית אשכול, יש לנו בכל המבצעים, צוק איתן ועמוד ענן ושומר חומות כמובן, קלטנו את היישובים המפונים מאשכול, ובעצם עבדנו בצורה די סדירה מול המועצה, ולכן הציפייה הייתה גם של מועצה אזורית אשכול, בגלל הקרבה שלהם, שלנו אליהם, ככה שהם יוכלו להיות יותר קרובים אולי למקורות פרנסה, לאמצעי הייצור, להיות במועצה שלנו. אתמול בבוקר הכניסו לפה חבר'ה מצוינים, נהדרים, אני אוהב אותם מאוד, אבל מהגליל המערבי. זה דוגמה שעכשיו לחבר'ה מהגליל המערבי, אני לא נראה לי שזה משנה אם הם בשדה בוקר או בים המלח, בסדר? כדוגמה, או במקום אחר, אבל לאותם תושבים מאשכול, זה מאוד מאוד היה משנה איפה הם יהיו. אז זה דוגמה אחת, ויש עוד הרבה דוגמאות כאלה. עכשיו, מה הכוונה? שמאחר ובאמת האירוע הזה הוא אירוע לאומי, זאת אומרת הוא אירוע לאומי, ואני חייב להגיד, אני גם לא במקום של לבקר את המדינה ולהגיד הממשלה ככה וזה, כי אני יודע כולם בלי יוצא מן הכלל, כולל אותם שותפים מחול שרוצים לצאת דרך הזום אלינו לבוא לעזור, כולם רוצים לעשות טוב. הבעיה היא שמטפלים באירוע הזה, הרשויות המפנות, לצורך העניין אשכול, שער הנגב, שדות נגב, חוף אשקלון, שדרות כמובן, מדברים איתם, אבל את המועצות, הרשויות שקולטות, איתנו לא מדברים. עכשיו, מי מכן מדבר איתי? אם הכל היה בסדר והכל היה מתואם על הכיפק, אבל עולים אליי כל יום, כולל היום, כולל מחר, כולל אתמול, כבר במשך שבועיים, קהילות שלמות עולות ומדברות איתנו, אומרות, אנחנו צריכים 1, 2, 3, אגב, לצערי הרב, חלק גדול מהצרכים שלהם לא יכול לקבל מענה אובייקטיבי, לא בגלל שהטיפול הוא לא כמו שצריך, אלא אובייקטיבית, אבל יש כן, 20%, 25% של משהו שאם יעשו קצת עבודה יותר מתוכללת, יותר מתואמת, ובעיקר יותר מהירה, היינו עושים מענים יותר טובים. עוד פעם, ניקח את מועצה האזורית אשכול שהתפרקה גיאוגרפית, ויש להם מערכת חינוך, אנחנו יכולים לתת להם את המענה כמו שהם נתנו לנו, הרבה שנים של מערכת החינוך, אנחנו יכולים לקלוט אותם, אם היו עושים את זה בצורה שהיא הרבה יותר מתואמת, זה בעצם מה שאני אמרתי למדינה, אנחנו חיילים שלכם, אנחנו רוצים לעזור, הטיפול בניצולים, בקהילות המפונות ובעדיפות העליונה, גם אמרנו את זה לתושבי המועצה, אני אומר את זה לכלל עם ישראל, ולכן אני מצפה מהמינהלת, שגם הם רוצים לעשות טוב, דברו איתנו, אני מבטיח לכם שזה ישפר את הטיפול במפונים בצורה משמעותית, כי אין מה לעשות, אנחנו מכירים את השטח, והמינהלת לא מדברת עם השטח, הם זומים ואקסלים וכל מיני כאלה, אני לא פגשתי אותם, אני מנסה כבר הרבה זמן לפגוש אותם, אני מבין שהם רק בתהליכי הקמה, אני קורא מפה עוד פעם, לא בביקורת, אלא בבקשה, תעזרו לנו לעזור לכם, כדי שלמפונים יהיה יותר טוב. ערן דורון, ראש מועצה אזורית רמת נגב, תודה רבה לך. דברים שיוצאים אליך נכנסים ללב, אני בטוח ששרי הממשלה שרואים אותנו עכשיו, מקווה שיצרו איתך קשר ויעזרו לכם, ברור שצריך לעשות את זה. תודה רבה לך. תודה, להתראות.